אז נסתכל על המקרה הפשוט ביותר שבו יש לנו התנגשות של שני גופים, ומהמקרה הפשוט הזה ננסה ללמוד המון. שני גופים, המסות של שניהם שוות, מסה M, ולמסה הראשונה יש מהירות V, והשנייה נמצאת במנוחה. זה המצב לפני ההתנגשות. נדבר על התנגשות פלסטית. בהתנגשות פלסטית, לאחר ההתנגשות, שני הגופים יהפכו להיות גוף אחד שהמסה שלו שניהם. בואו נראה מה קורה מבחינת מהירות. לפני ההתנגשות יש לנו M כפול V ועוד 0. זה סך הכל אתנה לפני ההתנגשות. לאחר ההתנגשות יש לנו 2M כפול U. זו המהירות המשותפת. אנחנו יכולים לצמצם M. ואנחנו מקבלים שהמהירות לאחר ההתנגשות, המהירות המשותפת, היא V חלקי 2. זה גם מאוד הגיוני. בהתחלה היה לנו מהירות V על מסה אחת, לאחר מכן המסה הוכפלה, ובעצם המהירות קטנה פי חצי על מנת לשמר את אתנה. בואו נסתכל מה קורה כאן מבחינה אנרגטית. האנרגיה הקינטית לפני ההתנגשות, היא חצי mv בריבוע. לאחר ההתנגשות, יש לנו חצי m כפול v חלקי 2 בריבוע, ועוד חצי m כפול v חלקי 2 בריבוע. v חלקי 2 בריבוע זה v בריבוע חלקי 4, אז זה שמינית ועוד שמינית. בסך הכל יש לנו כאן רבע mv בריבוע. נשים לב שדלטה האנרגיה, כלומר השינוי באנרגיה בין לפני ההתנגשות לאחרי ההתנגשות, כלומר אנרגיה בסוף פחות אנרגיה בהתחלה, היא מינוס רבע כפול mv בריבוע. כלומר חצי מהאנרגיה של המערכת הלכה לאיבוד. התנגשות פלסטית היא התנגשות שבה אנרגיה נעלמת. נבחן את אותו מקרה כאשר אנחנו מדברים על התנגשות אלסטית. בהתנגשות אלסטית, הגופים לא הופכים להיות גוף אחד, אבל יש לנו שתי משוואות בשני נעלמים. משוואה הראשונה זו משוואת אתנה, שאומרת ש-M כפול V שווה למסה הראשונה, שהיא M כפול U1 ועוד M כפול U2. אנחנו יכולים לצמצם את המסה, וקיבלנו ש-V שווה ל-U1 ועוד U2. ומשוואה שנייה זו משוואת האנרגיה. עבור משוואת האנרגיה ראינו כבר שיש לנו ביטוי פשוט שאומר V1 פחות V2 שווה ל-U2 פחות U1. זה הביטוי המקוצר עבור חוק שימור האנרגיה. במצב שלנו, V2 הוא פשוט 0. ואנחנו מקבלים ש-V1 הוא בעצם V, היא המהירות ההתחלתית שלנו. כך שאנחנו מקבלים V שווה ל-U2 פחות U1. אז משוואת אתנה נותנת לנו V שווה ל-U1 ועוד U2. משוואת האנרגיה נותנת לנו V שווה ל-U2 פחות U1. האפשרות היחידה היא המצב שבו U1 שווה ל-0. אם U1 שווה ל-0, ו-U2 בעצם שווה ל-V, אנחנו מקבלים שהמערכת משוואות מתקיימת. בואו ננסה להבין מה קורה כאן מבחינה פיזיקלית. המסה הראשונה, המסה M, מגיעה עם מהירות V. היא מתנגשת במסה שעומדת במנוחה. לאחר ההתנגשות, המסה המקורית, המסה המתנגשת, נעצרת, המהירות שלה שווה לאפס, ואילו המסה שהתנגשו בה, המסה שהייתה במנוחה, יוצאת לדרך עם מהירות V, כלומר היא לוקחת את כל המהירות של המסה המקורית, ואיתה מתקדמת הלאה. זו תוצאה שהיא תוצאה ייחודית עבור התנגשות אלסטית, כאשר יש לנו שני גופים שהם גופים זהים, והמסה הראשונה מגיעה עם מהירות והמסה השנייה נמצאת במנוחה. במצב כזה,
המסה שהייתה במנוחה לוקחת את כל המהירות של המסה הראשונה. יפה, לא?